Hallo, mijn naam is Max Moskowitz. Ik ben documentairemaker en journalist. Ik maak dit filmpje omdat na de ongeregeldheden van 7 november, na Ajax tegen Maccabi, in mijn ogen een heel verkeerd beeld wordt geschetst over wat er die avond zich heeft gemanifesteerd. Wat er dus eigenlijk heel erg mis naar mijn idee in hoe het in de Nederlandse media wordt weergegeven, is het verhaal van de Israëli's zelf. Ik ben de vrijdag daarna in opdracht voor een Israëlisch nieuwskanaal gaan filmen in het shelter dat in het leven was geroepen nadat Israëlische supporters, mannen, vrouwen, kinderen, door de straat werden gejaagd als vrij wild. Hè? Gewoon jodenjacht, hè? Een pogrom eigenlijk. Niemand laat de Israëlische supporters aan het woord in de Nederlandse media. Dus heb ik besloten, en met goedkeuring van het Israëlische nieuwskanaal, om de interviews die ik met een aantal mensen heb gedaan in het shelter te publiceren. Aanvankelijk was ik naar een hotel gegaan waarvan ik had gehoord dat er veel Israëli's aan het wachten waren om getransporteerd te worden naar of het vliegveld of de shelter. Een Joodse vader was samen met zijn dochter Israëli's aan het evacueren al de hele avond. En ik kreeg van hem een lift toen hij een van de Israëlische jongens naar het shelter aan het rijden was. En zo begon het verhaal. Bij aankomst bij het shelter was er een enorme politiemacht aanwezig om de Israëli's te bewaken en te beschermen. רון פרנקו, בן 25, מתל אביב כרגע. באתי לראות מכבי, בגדול. אני עמית ביטון, בן 22, מהוד השרון. כן, באנו ביחד, לראות מכבי. אז תכלס הלכנו למשחק רגיל בצעדה של כולם, עם כל האוהדים, והיה ממש ממש כיף, הייתה אווירה ממש טובה. גם עם האוהדים של אייקס, עם כולם. באצטדיון היה יחסית בטוח, חזרנו לאזור המרכז, אזור כיכר דם, שם כבר חיכו לנו קבוצות של פרו-פלסטינים. אין קשר לכדורגל, זה לא היה, יכול להיות האוהדים של פנרבכצ'ה קצת. שום קשר לכדורגל. שום קשר לכדורגל. לא היה שום קשר לכדורגל. לאומני נטו. חיכו ל2-3 אנשים שהתפצלו מחבורה גדולה ותפרו אותם בפינה, הכלבים האלה. כשירדנו מהרכבת, זרקו עלינו רימון הלם, שם בעצם התחיל כל הבלגן. ומשם כבר כל הערב הזה סלים והיה פשוט מרדפים ברחובות ומה לא. אנחנו די ניצלנו בנס. חוץ ממה שהתפוצץ לידינו, אנחנו הגענו למטרו והגענו למלון בנס והבנו ש10 דקות אחרי זה חיכו לשתי חבר'ה שהגיעו לבד, שהתפצלו. כן. שנייה לפני המלון. כנראה כי אנחנו היינו חבורה גדולה, אז לא באו עלינו, אבל ממש חיכו וכמה דקות אחרינו הגיעו חבורה יותר קטנה והותקפו באכזריות, אפשר להגיד. מסתבר ש... כל הלילה כאילו עשו פטרולים שם, כן, פלסטינים, זיקוקים לחלון ורימוני הלם והכל מהכל. לא היינו בטוחים בשום שלב בלילה הזה. אנשים ניסו להגן על עצמם בכל מחיר, כן. אבל זה היה חסר סיכוי כי זה היה מעטים מול רבים ו... תשמע, בסוף... הם היו חמושים בנשק קר ולא היה יותר מדי מה לעשות. אין איך להחזיר מלחמה במצב כזה. החלטנו להישאר בלובי. נשארנו בלובי כדי להגן על עצמנו, לא רצינו שישחטו אותנו בחדרים. לא הרגשנו בטוחים מהמשטרה בשום שלב, לא היה מספיק משטרה בשום שלב, הם לא עשו כלום עם כל דבר שבאנו והצפנו וטענו. הם לא לקחו את העניין הזה ברצינות כל כך. בכלל. הם לא הבינו באיזה סיטואציה הם נמצאים, הם לא... וגם כשירדנו מהרכבת ואנשים הותקפו, המשטרה ממש נסעה ליד, אבל מעט מאוד התערבות, מעט מאוד עזרה. כן, ראינו. חבר מאוד טוב שלי, שהגעתי איתו מפריז לפה, הוא תקף, בעטו בו, הוא הצליח לברוח. הם היו גם עם חבר'ה בני 14, עם האחיינים שלו.
מהרכבת ראינו הרבה אנשים מותקפים, לא יכולנו לעזור להם באיזושהי צורה, וגם כשהגענו למלון היו מספר נהדרים מהמלון שלנו, שלא ידעו איפה הם ולא הצליחו ליצור איתם קשר. וכן, הגיעו גם הרבה אנשים שהותקפו בדרך למלון. אנחנו הועברנו מהמלון שלנו, שלא היה בטוח בשום צורה. הועברנו ממש לכאן, מלון קצת יותר מרוחק, בפרברים של אמסטרדם. כאן יש פה אנשים באמת טובים שרוצים ומנסים לדאוג לנו. וכן, אנחנו כרגע בודקים מה ניתן לעשות, איך אנחנו יכולים לחזור לארץ ובבטחה. השם שלי מוטי דרמון מישראל. זה התחיל אחרי הצעדה שהייתה בכיכר דם. שרנו וחגגנו כולם ביחד, כל האוהדים של מכבי תל אביב. היו פה ושם קריאות לעברנו מפלסטינים, מערבים, אבל לא התייחסנו לזה יותר מדי. בסביבות 5 בצהריים אני והילד שלי, והיינו 5 אנשים סך הכל, אני הילד ועוד 3, וכשאני והילד היינו התחלנו ללכת, ולאחר מכן שמענו צעקות מכות, כאילו ששמונה ערבים תקפו את הישראלים שהיו מאחורינו, ממש מכות מאוד מאוד חזקות. עכשיו הילד שלי נכנס לפאניקה ולא ידענו איך בעצם, לא ידעתי בעצם מה לעשות, ללכת לעזור לישראלים או ללכת אחרי הילד, כי הוא מאוד מאוד היה בשוק. הילד התחיל לרוץ ורצתי אחריו והלכתי בעצם ללובי של המלון כדי שיקראו לקרוא למשטרה שיעזרו לישראלים שהותקפו. פה הבנתי שיש פה איזושהי בעיה, שיש פה משהו שהוא מתחיל להיות בעייתי. התחלנו גם לשמוע כל מיני שמועות שמתחיל להיות כל מיני מקרי אלימות כלפי ישראלים. וזהו, הישראלים שהותקפו חזרו מאוד מאוד פגועים. הם הצליחו להחזיר חזרה גם קרב, אבל הם היו פשוט הרבה הרבה יותר, בכמות גדולה יותר של ערבים, אז מן הסתם הם הותקפו. אבל אחרי המשחק הותקפנו על ידי ערבים שהיו בעצם מחוץ לתחנת רכבת, וגם ישראלים שברחו מהתחנות רכבת לתוך הרכבת עצמה הותקפו. אנחנו כשירדנו בתחנה האחרונה לכיוון המלון, רצו אחרינו ערבים עם סכינים, אחריי ואחרי הילד, ושוב פעם בורא עולם עזר לנו והגענו, הצלחנו להגיע למלון באמת באפיסת כוחות. אבל היה פה משהו מאוד מאוד גדול, ולצערי המשטרה ההולנדית לא הייתה ערוכה למצב הזה. So the perpetrators, can you tell something about that? So you had like the regular Ajax supporters, and that was a big party, right? They were very friendly. כן, האוהדים ההולנדים של אייאקס היו מאוד מאוד נחמדים, גם שרנו אותם ורקדנו אותם, היה שוקר חשמלי שאחד מהאוהדים קיבל. היה פה משהו מאוד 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 מאורגן, מאוד מאוד משהו שהוא מאוד מאוד גדול, וזה צולם בכל האינסטגרם וראו את כל התמונות והווידאוים בכל זה היה מאוד מאוד מפחיד, אבל ברוך השם אנחנו חזקים והצלחנו לשרוד את זה גם. Okay. So when did it became clear you guys had to evacuate Amsterdam Center, and how did that happen? Where did they take you? Who helped you? אף אחד לא עזר לנו. אף אחד לא עזר לנו. להפך, כשהגענו למלון אחרי שהותקפנו על ידי הערבים עם הסכינים וכל מה שהיה, השוטרים עמדו שם מחוץ למלון, הפוליס עמדו ולא עשו שום דבר. הלכתי למשטרה, אמרתי להם, תשמעו, יש שם תקיפה של ישראלים, לכו תעזרו להם, מה אתם עומדים פה שותים לי קפה? לכו תעזרו לישראלים, איפה אתם? ושום דבר, הם לא עשו בעצם שום דבר, הפוליס, המשטרה המקומית. ויותר מזה,
גם מאוחר בלילה זרקו פייר רוקטס טו דה הוטל, למלון, ירו לעברנו זיקוקי דינור לתוך המלון, כשהמשטרה בעצם הייתה נוכחת במלון, ועדיין הם זרקו והיו קריאות פרי פלסטיין וקיל דה ג'וז.